נם, היי. שלום. למה אתם בסקין הישן הזה? מה קרה? אני מסכין הישן, סתם רציתי להרגיש נוסטלגי, תן לי שנייה. הופה, הופה, מי זה, מי זה? זה נראה הרבה יותר טוב. מדהים, זה אני מדהים. יותר רגיל. זה נראה הרבה יותר טוב, מה אתה אומר? תגיד, לא הגיע הזמן שאתה תחליף גם סקין? אתה נראה כמו הרבה מאוד דברים שלטובת בריאות הנפש שלך אני לא אגיד אותם. אז אתה לא מוזר. חושב שהגיע הזמן שתלך להחליף גם אתה גם למשהו גם אני אלך יותר טוב, להחליף, יותר כן, כן. חדש? אתה מדבר על הסקין. זה נראה יותר בשביל טוב. G ו-S, בשביל גולד זה סנייק, אני יותר אהיה נקי, ילד יותר מסודר, נורמלי, אתה נראה כמו בן אדם. ולא גוש קש מעלי מה שלא הייתי מקודם. לא ברור, זה באמת לא היה ברור. טוב, חבר'ה, תגידו תודה לנם על זה שעזר לי להשיג את הסקין המדהים והחדש שלי. כן, נם, W.